This is Dror Moshe Kasuto. Thanks for watching. אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות חנוכה כמו שתקנו לנו רבותינו זיכרונם לברכה עם כל המצוות הכלולות ולתקן שורשה מקום עליון לעשות מחת רוח לייצרנו ולעשות רצון בוראנו ויעלה לפניו יתברך כאילו חיוונו בכל הכוונות הראויות לכוון המצווה הזו והנה עוד עיני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ולבתו נשבתה ראש ימיני ניסית והיד שמו מחית הרוב בנה וכלום ימרה האסטליטה יוונים נקבצו עליי הזייבים וחשמנים ופרצו חומות מדלי ותימו כל השמנים ותימו כל השמנים ומין אותה קנקנים נעשה נסת השלשנים בני בינה ימק מולים אנא, בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגרנו תהרנו נורא. נא גיבור דורשי ייחודך, חכה בבת שמרם, ברכם תהרם, רחמי צדקתך תמיד גומלם. חסין קדוש, ברוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה, לעמך פני זוכרי קדושתך, שבעתנו קבל, שמע צעקתנו ידי התעלומות.
מזמור שיר חנוכת הבית, חנוכת הבית, חנוכת הבית לדוד ארומיך אדוני, כי דיביתני, כי דיביתני, ולא שימחת אוי בלי, ולא שימחת אוי בלי, ולא שימחת אוי בלי, ולא שימחת אוי בלי. אדוני אלוהי, שיבעתי אליך, שיבעתי אליך, שיבעתי אליך, ותרפאני. When we're saying that we need to illuminate the darkness in the days of Hanukkah and to remember the miracles, so the verse is saying Hashem Orli, my light is the Creator, Hashem is my light. And to connect to the Creator is by the truth. You need to be connected to your truth, to be truthful. And then you can find the Creator, means the light, inside of yourself. Without being connected to the truth, to your real feelings, to your real thoughts, to things you understand that are the path of your life, that you need to be responsible and to take care of those things in your life. Without being that truthful in that direction, you cannot find the light of Hashem. So the inner search of illuminating the darkness with light, miracles of Hanukkah, finding Hashem, achieving happiness and deep understandings are all based on your inner connection to the truth. It means to be truthful, to be loyal, to be a person of truth. And then the light of the Creator will shine from within to the wide world. Amen. We hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emunah.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.